צפונים יקרים, אני איתכם הבוקר, ערן, תומר נמצא בעסוק בעניינים אישיים, אז אני אעבור על כמה דברים חשובים פה באחד האתרים שאנחנו מלווים אותם. אנחנו לפני יציקת גג, הכנות ליציקת גג, כמה נקודות חשובות, אחת מהן לראות שהתפסנות של הגג מלמטה, בדיקה שכבר ביצענו, לראות שהיא בגובה הנכון לפי חתכים בתוכניות, גובה בין ריצוף לתקרה, לתחתית תקרה. שתיים, זה לבדוק התאמה של גובה אוברקנט, גובה עליון של חלונות, כולל ארגזי טריס. זה גבהים שמופיעים בתוכניות, זה רק דבר שצריך לוודא אותו. דבר שלישי, כאן למעלה, לראות שהתפסנות גם של הקורות, גם של התקרה, נראית טוב, כמו שאתם רואים פה, הרוב דיקטים, חלק לוחות, אין שייכות, הטיח נדבק יותר טוב ללוחות מאשר לדיקטים, רק להשכלה כללית, אבל השימוש בדיקטים נראה טוב יותר, זה טוב וזה טוב. על הגבי הקורות האלה שאתם רואים כאן, עוד יבוא קלקר אדקס להשלמת בידוד טרמי, צנרת, גם אוויר של ביוב וגם מרזבים, צריך לוודא בשלב המיידי, עכשיו יכינו את המרזבים לתוך הגג, זה לפני התחלת ברזל, כמו שאתם רואים, הברזל כבר הגיע עכשיו ברגע זה לגג. אחרי רשת ראשונה של ברזל, מגיע החשמלאי, עושה את ההכנות שלו, ואז מניחים את הרשת השנייה של הברזל. הסיבה היא כדי שהוא לא יקרא את הידיים בין שתי הרשתות, אז קוראים לו בין רשת ראשונה לרשת עליונה. זה בשלב הזה כאן מלמעלה, כמו שאתם יכולים לראות, חלק מהבית הוא בלי תקרת בטון, פה יבוא גג רעפים חשוף מהחלק התחתון שלו, קורות עץ יפות למי שזה קיים אצלו בבית, ובחלק הזה הגג ימשיך, אותו גג כלפי חוץ, אבל מבפנים זה תקרה של חדרים, לא עושים אותה בגבהים גדולים וגבוהים כמו בסלון, פינת אוכל, מטבח. אז כאן יהיה תקרת בטון שטוחה, ומעליה אותו גג שכלפי חוץ הגג נראה אחיד מסביב לכל הבית ומעל כל הבית. תכף נרד למטה ונראה כמה נקודות חשובות שם.